אני יושב על הכיסא, גב ישר וזקוף. אני לא נשען על המשענת לאחור, אני רוצה שיהיה לי טיפה מקום. שתי הידיים מונחות על היריחיים באזור הברך. אני מפנה את כל הגוף שמאלה וימינה. שמאלה וימינה. תנועת הידיים היא מאוד מאוד חשובה. התנועה בעצם מאפשרת לי עוד טווח תנועה. אז שימו לב שאני מקרב את יד ימין אליי ואני מרחיק את יד שמאל, אני אפנה ימינה. ועכשיו אני ארחיק את יד שמאל, אקרב את יד שמאל ויד ימין רחוקה, אני אפנה שמאלה. 1, 2. שימו לב איך זה נראה אם אני לא עושה את התנועה של הידיים. אם אני אעשה רק עם הגוף, אני יכול להגיע עד לכאן. עד לפה, זהו, אני לא יכול להגיע יותר. אבל אם אני עכשיו אשתמש בידיים, רואים איך הגוף שלי זז עוד טיפה. ואני רוצה להגיע לטווח התנועה המלא. שימו לב גם לצד השני. אני אזיז רק את הגוף, אז אני יכול עד לפה. אבל אם אני אחליק את הידיים, הגוף שלי אוטומטית זז עוד. לכן אני רוצה טווח תנועה מלא, והידיים יעזרו לי כדי להגיע לטווח הזה. אז קדימה, אחורה. בואו תראו איך זה נראה מהצד. מחליק את יד שמאל לפנים, יד ימין לאחור ואני אסתובב ימינה. מחליק את יד ימין לפנים, יד שמאל לאחור ואני אסתובב שמאלה. 1, 2. הנשימה טבעית. לוקח אוויר, מכניס אוויר. הקצב שלכם לא מהר מדי, לא לאט מדי. התנועה היא ללא מאמץ. אני גם לא מתאמץ עם הצוואר להסתכל לאחור יותר מדי. הכל טבעי, כמה שהגוף מאפשר לכם וכמה שאתם יכולים. שוב בואו תראו איך זה נראה לפנים. 1, 2. 1, 2. 1, 2.